בהמשך לגוף תאורה, אחרי שנגעתי, דגים נבילו, עכשיו יצאו בחזרה, הנה. דקה אחרי, כבר רוצים לשחות. בבקשה. תראה איזה דוגמן, תראה איזה דוגמן. צלחת מעופפת. זה דיסקוס. על שמו הוא כך נראה עגול, דיסקוס. זה הזברה. אלה... תסתכל, תסתכל. איזה יופי של דגים, אוריינטליים, איזה יופי. זה סינגפורי. זה עוד רד אנד ווייט של נועם, דג ברמה. זה זכר גם, יודע לעבוד יפה יפה, גם דג ברמה. זאת נקבה, דג ברמה. זה סינגפורי, הזברה הזה. זה גם סינגפורי, הזכר הזה. ואלה של יוסי, מנופית.